ספידי סמית. שוב ג'קורי וויליאמס בפוסט מסתובב כל כך מהר ללוטן אמסלם, לא נשאר שום דבר לעשות. חזק מדי. ריבון קרינגטון. ספידי סמית מרים את האליופ לג'קורי וויליאמס. איזה דנק. תשע הפרש קרינגטון על הפרקט לוויליאמס שמוסר מצוין בבאונס פס לדנק של זאק אלקינס. כמעט מאבד, ניסיון נוסף שלו, זה בחוץ. הוא ברח מהידיים של אלקינס. זוסמן מרים את האליופ לג'קורי וויליאמס ואנחנו בשוויון 66. רנדולף, חמש שניות לזרוק, חודר בלי הפרעה ומטביע. דנק שסוגר עניין, 10 הפרש, פחות מ-100 שניות על השעון.